טוב, אז יש לכולם. אני ונועם משחקות מרדר מיסטורי. היי. ואנחנו נראה בסרטון הזה את כל המשחק. היום אנחנו נהיה גם בנות שעושות טים אגרו, אני לא יודעת אם אתם מכירים. אז זה כמו שאחת תהיה מרדר והשנייה תהיה שריף ולא נהרוג את אחת בשנייה. כן. מי את? רגילה. כן, גם אני רגילה. תקשיבו, הבן אדם הזה, אז הוא פשוט מעצבן מכל... זה מטומטם. הוא קיצר עצבן אותנו מאוד, הוא עשה לנו ככה. הנה, אז עכשיו הבנו שהוא מרדר. אותם גם הרגו? What the fuck? גם ויחסמו אותנו. אימא'לה. שמאלה עליכם, מה זה היה? יש שם ילד עם צ'יטים שהוא ניסה להרוג וזה לא עבד לו. ראיתי אותו רגע רץ. איזה רמה הוא? אז זה עם הצ'יטים 2. טוב, אז אנחנו ממשיכות את המשחק רק בסרבר אחר. כן, כי יש ילד עם צ'יטים שלא נוכל להרוג אותו. וכמו שרואים מפריעים לנו. מה הוא רוצה צ'יקן הזה? צ'יקן מהארץ. צ'יקן בננה. תודה. רגע, גבי, בואי נגיד לכולם שאנחנו בטים. למה? ככה שיכעסו עלינו. לא, נו. לא, אל תגידי. טוב. Maybe I'm not Asian, what I'm myself. טוב, תעצרי בינתיים. Everything's taken, you get out of the way. טוב, אנחנו מראות את הפרופיל שלנו. זה הפרופיל של נועה. זה הפרופיל שלי. גבי, אבל תגביל את הכל, לא שומעים. שומעים. עכשיו, כן. לא הבנתי, למה אני ברמה יותר גדולה ממך? כי את שיחקת יותר. נכון. כמו שרואים, אין לנו חרבות טובים. טובות, לא יודעת. כמה כסף יש לי? יש לי הרבה. כמה? אני יכולה לקנות לי סכין. כמה יש לך? 1,073. יש לי 716. בא לי לקנות. את יודעת שאת גם יכולה לקנות. כן. הכל פה ב1,000. רגע. אני לא יכולה לקנות. יש הרבה. אני רגילה. We are a champion. Where are you? We are innocent. We are innocent. אמרתי, we are innocent. Where? We are. We are. איפה את? where? אומרים where. אני לא יכולה להיכנס לשם. לאן עפת? לא ידעתי. בים. I'm scared. I'm really scared. Where a murder? I don't know. רגע, מי המרדר? הבייקונית היא השריף. איזה בייקונית? לא הבנתי. הנה. בייקון. אני יודעת מי המרדר. מי המרדר? היא אצלי בחברים. מי המרדר? איפה היא? I don't know. זאת היא נראה לי. מי השחורה? כן. סליחה שאני גזענית. לא הבנתי, מי היא? תקשיבי, נראה לי יחסמו לנו את הסרטון הזה, אני לא משחקת. לא, היא לא. את ראית מי? לא.
לצערי הרב. אבל אני כן שמעתי. נראה לי זאת הילדה אמו. איזה אמו? לא, נראה לי זאת הג'ינג'ית, כן, זאת הג'ינג'ית. הסחרוק. יש, ניצחנו. איזה? יאללה, תחלק נדבר. טוב, אנחנו בינתיים כשאנחנו מחכות אני עוצרת את הסרטון. הסרטון. טוב, אז אנחנו ממשיכות. אני רגילה. אני מרדר. טוב, את הפעלת את הסרטון? כן. אוקיי, גבי לא תהרוג אותי כמובן, כי אנחנו בטים. אז גבי, אם את מוצאת את הזה, אני בינתיים במטבח, אוקיי? איפה את? במטבח. איפה זה מטבח? לא יודעת. אז תקשיבי, אם את הורגת את השריף, אז הנה. איפה את עכשיו? בשולחן. איזה שולחן פה. להשיג? אם את מוצאת את השריף ותהרגי אותו, אז תהיי קמפרית. ואז תתני טוב. אותו. ואז נעשה קמפרית. מימי הנש, וואלה. למה זה לא זורק לי? מי אמר? אוי, מי השריף? לוטי, גבי, לוטי. מי השריף? אני לא בשולחן. הרגת השריף? לא. לוטי, יופי. מעניין איפה השריף. טוב, אני גם מחפש. אם יש עוד ילדים. לא יודעים שאני מרדר. נראה לי נשארה רק את ועוד ילדה. כן. כן? לא יודעת. אמא, תקשיבי, אני לא מוצאת פה אף אחד. גם אני. הנה. גבי. צאי מאיפה שבאת. יש פה נשארו 2 ילדות. איפה? פה. 3 אפילו. מה זה? השריף זאת עם השחור. רק. בואי קחי. זהו. היא פה, גבי. איפה זה? גבי מאחורי. יש. עכשיו את נועה? יאללה, פה ופה. גבי, מרחוק, גבי. מוכנה? יאללה, פה ופה. את לא זורקת עליי? איפה את? נו, צי. יש! ניצחתי! זה לא זז לי. פשוט באיזשהו שלב זה לא זז לי. פה ופה. זה לא זז לי, תקשיבי, אני פשוט ניסיתי לזוז, זה לא זז לי. טוב, אנחנו מחכות עוד למשחק. טוב, אנחנו ממשיכות. אני מרדר, פה ופה, את זוכרת? כן, כן. והיום אני אנצח. אז לכי לבחוץ. What is love? Baby, you hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. איפה את? אני יודעת מי המרדר. מי השריף. מי השריף, סליחה. מי? שבשחור הזאת. אוקיי. שהייתה מקודם. כן. What is love? Baby, don't גבי hurt. זרי. גבי, מה? אבל אני קפצתי. עושים עליי טופ. טופ. וואי. אני רגילה וגם נועה רגילה. יאי. What is love? Baby, don't hurt me. גבי, בואי נלך איך קוראים לזה? לדבר הזה, איפה שהמכונה שבודקת אותנו. איזה מכונה? שבודקת אותנו מי אנחנו. איפה? לא יודעת איפה זה. פה? זה? כן, זה. יאללה, תציע. לא, לפה, גבי. אוקיי, תציע. ניצחנו. פשוט כשזה יראה לך שאני רגילה ואז פשוט ניצחנו. כן. טוב, אבל זה בגלל שהשריף פגע במרדר. כן, ממש שריף.
אז מי? איזושהי ילדה. טוב, מי את? אני אני רגילה. אוקיי, אם מישהו הורג אותך, אז תגיד לי מי המרדר, אני יוצאת לי בחוץ. תאמיני לי, אף אחד לא יהרוג אותי. למה? לפני שאני אעשה את פלוט. מרדר? לא. בואי נבלתי. ראית שאני... Word is love. Maybe I don't hear the mic. אני יודעת מי מי? נראה לי. מי? או שלא, אני לא יודעת. אולי חכי. זאת הבגרית, לא? כן, ממש תראי. מלא. I'm really scared. I'm really scared. למה כולם עולים מפה? כי הכי כיף. למה כולם מסתכלים עליי? אני שריף. אתם רוצים לבדוק את זה? הוואליה. איך עלית לפה? מישהו שואל כתוב שריף. מי שריף? Да. А зачем тебе? вдруг ты надо? שיט, אני מדבר. טוב, תקשיבו. יש פה מישהי ששאלה מי השריף. אני מפחדת לענות לה. אוי, מה? נפלתי. אני מפחדת לענות לה שאני השריף, כי היא יכולה פתאום היא מרדר. הנה המרדר. איפה? אז זאת הילדה. נו זוזו. הייתי כל כובע. טבלט. מה את מצפה שהיא תעשה? איפה היא קופצת? נו מה, אבל... כולם קופצים פה. לא! יגעתי! יאי, גבי לקחה את הרובה. נו, גבי, יאללה גבי. איך קפצת? טוב, תעצרי בינתיים את הסרטון. טוב, אבל זה סיימנו את הסרטון, וגם המרדר ניצח, נועה הפסידה. לצערנו, גבי. אז זהו, ביי. ביי.